לסלק, בתור איזר אס. חיתול הישראלי, אבל כבר החליפו לו. It's okay, the pampers? The pampers, yeah. To the nappy, you say nappy in Israel? Pampers. Pampers. For everything? Yeah. You said pampers? Like Xerox, yeah. Like telephone. Coffee, yeah. And the shachar is outside, it's not possible, it's a place of girls. So it's waiting for us outside. They say titulium. I'm going to see the girls. You see the girls. Is this the same tape with drawers baby naming on it? What? Is yeah. it the same thing? Yeah. Look at the cars. כן. אני בטוחה שיש. בואו מסביב, יש פה מלא ספרים. שירלי, תגידי, את יש מלון? מה אכלת? הוא לא אוהב ככה. הוא אוהב על הציטי של אופרה, נראה לי. איפה מיכה? ואיפה שירה? הנה שירה. מה קנו לה? מה קנו לה? מה זה? מי זה? שירה. בידיים ככה, תראה איך הוא צוחק. ככה, ככה, חזק. לא? שם בכלל. שמעת? יש לך פעם. היי. שירה, שירה. Come here, let me put your shoes on, girl. No, the bear. אכלת ואתה סבר. אפשר לשחק עכשיו בפלאפון? למה אתה מנג'ס? כי אני רוצה עוד שעה משחק אחד. שאומרים שאומרים אתה תבזבז את הבטריה. איזה בטריה? אתה שואלים את העיניים, אתה מבין על הלב כולה. לא את העיניים. כן, עם בטריה עוד. לא, אבל אתה מבין מולו, תראו את הפרצוף שלו. בובי בובי בובי. לא רואים את העיניים שלו, כאילו את העיניים הצבע הכחול, לא רואים. הנה ככה רואים. הן חולות. הן חולות אפורות. הן של שירה ככה. כמו שלו. איזה אלה. יש את השפתיו של... מיכה. אתם מחזיית פוש? מיכה. אותם בלונים. מה אותם אתה רוצה לאכול? רואים את זה עומד. מה? מה את ממשיך? לא, אם היא לוקחת את הפוש. Boobies! Boobies!
אוי, אני מת על הריח שלה. היי, ג'יג'י! שרפי בן עמי הביא מארצות הברית לאופירי. הנה רפי. מטפלים בטיל. לא רוצה לעוף. היה חומר, הסתכלתם על זה? כן, כן, היה שחור כזה. בוא נשים את זה, נו, אפשר לשים את זה. זה היה חומר שמדליק. לא, אבל הוא איננו כבר. לא, הוא ירד, היה איזה כבר. מה אתה מנסה לעשות לידו? יכול להיות שבאמת זה... בוא נדליק את זה מים. אפשר להשתמע. יוצא אצלך ביד. הנה, אני שם את זה פה. שדרך אגב, כאלה יותר חזקים. אתה יכול לקנות כאלה עם חומר נפץ. לידו, אבל שלא יגעו... טוב, הזדמנות אחרונה. Last chance. טוב, הוא לא רוצה לעוף.
בריתנו את האדמה. דשא פרח, שיח עץ, יפה מדמתו של הטבע, הוא הנותן את הגוון ואת הצבע. נמצאים פה בחורשה על שם אילן ושמעון שמעיה. היום יש לנו כנס. שזה בעתיק הכחול? זה... או... אופי אצלם אותו. ארכי את... את רוצה סנדלים? ביר לכבוד יום ההולדת. חי להסתובב בלי סנדלים על ה... אריה! זה האדון אריה הגדול, בא למצלמה. כבר לקחתי לו את המצלמה בשביל לתעד. אריה, תגיד משהו, אריה. תגיד בוקר טוב, לילה טוב. חג שמח. חג שמח לא פותר לנו את הבעיה. בסדר, אוי, הילדה הזו, אני מכיר אותה. אני מכיר את הילדה הזו. איך קוראים לה, אני שכחתי כבר. כתוב לה על הגב. נכון, אני מכיר את הילדה. עדי, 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 תסתכלי לסאלה. איזה חמודה. ועוד חמודה, תסתכלי הנה. הנה עוד חמודה, והנה עוד חמוד. מה? מי זה? של מי זה? של מי זה הדבר הזה? הלו, יפת הקטנה. יפת של... מאליה. מאליה. שלום. בא לי, מה נשמע? בסדר? אילנה, אילנה! היי! יותר מקרוב, עכשיו! כן! הנה! אוח, ככה זה בסדר. הנה, זה רובינשטיין הגדול. ועכשיו נעביר לבת שלו הקטנה. בואי, תשכחי את הצידנית. יפעת? תוציא משם קוס. תעשי איזה שלום משהו. אה, זה נחמד. של מי המצלמה? יאללה, תברכי. לכפיר היקר, אימא שלך, בצבעים טבעיים. כל משפחת יורם. פולק, פולק הקטן עם הפתק, פולק היציאה גדול, איפה הפתק? עוד פולק. לי בודד, מתבודדים. לא, יש לי עוד מאות מים. שירי, שירי.
בואו נראה אתכם עוד דרך. סקל, סקל עם הקלע. אוקיי, אז בואי תראי איך אפשר לזה. נשים כאן. פרסים סנדלים, יהיה לך יותר נוח. לא, עם רגל ימרית, בכוח, בכוח. מה? עוד פעם. אמנון, תעשה הכרה. כבר דפקת? לא, אותך, אותך. למה? מה עשיתי משהו רע? גם הוא לא יהיה שר ביטחון. בחתונה החליפה שלי זה הוא תפע. יצא בסדר, לא? אני עוד אימא. מה זה זה? נו, שבת שלום. שבת שלום, חג שמח. לא, אל תצלם אותי כל כך הרוב, יראו את זה. שמי המסירה? לא, אני שלי. שלא שכח, שלא... לא, שלי אני לא שכחתי, שלי מקולקלת, זה משפחת יורם. זיו, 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 זיו. הנה עוד אחת. מליה, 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 הנה חברה. מליה, הנה, תזמין אותה. רוצה להגיד איזה... לברך, רוצה הפרסם. סובבי שיראו את האש בפנים. בעניין של ברכה, זה עניין של... זה יותר עניין של לזכור. אנחנו נשתדל. שירלוני. רק שלא נשרוף את היער עם זה. שירי תוזיזי, שירי. כל אחד שנכנס. שירי. את יודעת, באלם. מה זה? הבן של... לא, גם לא סתם צבן. יש גם אולם זרי קריפה והכל. יש שם סך הכל איזה 5 תמונות. אסתי, תגידי משהו. כן. אבל אני עשיתי שם את... אבל מתי הייתם? איך קוראים לך? פתחת? לא, סגרנו את הכל. אבי, אתה הבן של מי? אמא! תמר. זו מחמאה. הקובוי הגדול. זה מגן של החיקוי. רובן? אני בדיוק רושם את השם של ברק. שולחן. שירים את זה בלב, לא צריך להביא אותם. אתה מוכן להגיד לי, לפני הבירוקרטיה, איך אני מתקרב הכי קרוב? יובלי! עוד לא. של משפחת יורם. איפה? מה זה רובי אוויר? ירוב באוויר? רובי שיורי אוויר. מה זה מים? רובי מים. רובי שיורי אוויר. בואו נקים כאן מחסום כזה גבוה, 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 אף אחד לא יכול. מי זה? זה יריב. יפה לי.
יכולתי להביא את ה... יש לי כזה שמשיה של ברק. די, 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 לא, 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 אל תשאר. זה ככה, הוא לא... אתה לא? אתה לא, לא, הוא עובד קלה. מכנס לכנס כוחנו עולה, אנחנו בסך הכל מחכים לעוד כאן. בני, מה שלומכם? מה שלום הנכדים שלך? יובלי! יש לי אדום על הפנים? אז מה אם תספק? מהסיכום, מהם את הסיכום, ההתלהבות. מה שלומך?